שלום רב, אני חוזר על המלצתי לא לעבוד עם בנק דיסקונט. כל פעם מחדש הם עוברים על החוק. והפעם ביקשתי לקבל אישור על אסמכתה על פעולה מ-31 למרץ 2019. אבל משום מה הם חיים עדיין בעידן אחר. והם אומרים, יש לך אפוטרופוס, רק הוא רשאי. רק הוא רשאי לבקש דבר כזה. אבל מזמן אין לי אפוטרופוס, רכוש. בקיצור, כמו כן, עבירה נוספת שהם עוברים על חוק הבנקאות. יש לי חשבון משותף עם אמא שלי, גרושתי ואני, ואו. על פי חוק הבנקאות, רשאי מי מהשותפים לדרוש שחיוב החשבון יהיה על ידי שני חותמים בלבד. גם את זה מזה חודש הם לא מבצעים. זו עבירה. אז תגידו, שווה לכם, כדאי לכם להמשיך לעבוד עם בנק דיסקונט אם אתם לקוחות, להתחיל לעבוד עם בנק דיסקונט אם אתם לא לקוחות שלו. אין לי ספק שאתם יודעים מה התשובה. אני החלטתי. אני לא עובד עם בנק דיסקונט לצרכים שלי. אני נמצא שם רק בחשבון המשותף עם אמא שלי כדי לשמור על אמא שלי מגרושתי, שלא תמשוך לה את הכסף. נכון. אבל למה היא לא משנה את שם המשפחה שלה? מאברמוב, הרי התגרשנו, כי היא רוצה להראות לכולם שהיא כמו בת בשבילה. לא יעזור לה שום דבר. כולם יודעים מי היא גרושתי, כולם יודעים מי בנק דיסקונט, כולם יודעים שאת האמת הזאת אי אפשר לטייח ולהסתיר. אני מקווה שתפיקו לקחים. שיהיה לכם ערב יום השואה, שתעברו אותו בקלות עם כל העצב, וכן לצפות בכמה שיותר סרטים של הארכיון של יד ושם, כדי לא לשכוח ותמיד לזכור, העם היהודי היום חי בזכות 6 מיליון יהודים שנרצחו על ידי הנאצים.